זה עכשיו וידאו. אוקיי. יום חם, אין מזגן בעבודה, היום הכי חם בשבוע, תראו מה אנחנו עושות. שלום, מה נשמע? מה שלומכם? רגע. מה להגיד אבל? שלום, מה נשמע? מה שלומכם? איזה שטויות. זהו, נגמר? תביא. מצלמה טובה. קחי חזק. יואו, כמה מלוכחתי, אלוהים. איזה חום. כמה מזה? זהו, נגמר. ייאוש, מאוורר, מוות בעיניים. איך היא תביא עוד אחד?